לא, זה לא יתואר מה שאנחנו עושות כאן. זה לקבץ את כולם ביחד, זה חתיכת מבצע. וואה. היסטורי. היסטוריה. לעם ישראל באהבה. בטוח, מתחילים. אנשים אומרים זיכרון בסלון, אבל ביום המיוחד הזה אני חושבת שאני אומרת ניצחון בסלון. כאן, בבית שלנו, 5 דורות. הם רצו להשמיד אותנו, אבל אנחנו דור אחרי דור, אחרי דור, אחרי דור, אחרי דור, ננצח. עם ישראל חי וקיים. פתוח מיוחד ליום השואה, הננו כאן. שלום. שלום לרבנית נחה הורוביץ, ולבת שלה, הרבנית חנה רוטנברג, ולבת שלה, יוכבת בוער, ולבת שלה, רותי אליח, ולבת שלה, אפרת. איזה שם יפה. שלום לרבנית נחה הורוביץ. ברגן בלזה, אושוויץ, גטו לודג', כמעט ברוך השם בת 100. מילודג'. את קולטת מה הולך כאן? שהבאנו את כולם ביחד כדי להראות מה קרה, בדיוק ההפך ממה שהם רצו שיקרה? Ongelooflijk. Als het doen verschleien, als het is mogelijk, bin Auschwitz aus, dus er gaan net door beglau Auschwitz in am Sitz zwischen Menschen, was zijn op haar niveau. אמא אומרת שהיא באמת לא יכולה לקלוט, אחרי כל מה שהיא עברה, אושוויץ בכלל לצאת משם, זה הרי נס בכלל לצאת משם, והנה היא יושבת כאן, איתנו, עם אנשים, על רמה, וברוך השם, אנחנו התכנסנו כאן, ונמצאים כולם ביחד, באמת נס, נס גלוי. לפני שנמשיך, הרבנית חנה, בלי מספר מדויק, כי הרי לא סופרים, כמה צאצאים יש לאישה הזאת? באמת, באמת לא ספרנו, אבל בלי עין הרע, קרוב ל-200? יותר. יותר. בטח שיותר. יותר, אנחנו רק. כן. רק אנחנו קרוב ל-100. 100. 300-400 בוודאי. בוודאי. אני רוצה שנדבר על שרשרת הדורות הזאת, ואני רוצה שנדבר גם על ההתייחסות שלנו לתשפ"ד, בוודאי יום שואה מיוחד, אחרי שעם ישראל חווה אסון כל כך גדול. הרבנית חנה, את גם מלמדת שואה, אבל גם כמובן מי שמלמד החוצה חווה פנימה. הילדות שלך בבלגיה, עם אמא ואבא, בכלל לא ידעת שאת ילדה של ניצולי שואה. לא ידעתי כלום. לפעמים אני אומרת שאולי כלום זה הרבה, כי זה לא יאומן לגדול במשפחה נורמלית, נורמטיבית, שמחה, עליזה, כשמסביב אין סבים וסבתות, דודים, דודות, כל מה שעושה משפחה רגילה, אין, הם לא נמצאים. ואת לא שואלת שאלות? את היית ילדה קטנה, סקרנית, וכל דבר, כן, חוקרת, שואלת? לא שאלת, רגע. ולמה ההורים מדברים פולנית? ולמה אצל אחרים החברות מדברים שם הונגרית? מה זה? פולין והונגריה זה בכלל לא פה, נכון? ואיפה כל המשפחה וזה? לא שואלת. ואני תהיתי באמת ככה לעצמי מאחורה, למה לא שאלת? אז התייעצתי אפילו עם פסיכולוגים, אמרו, תראי, בטח ניסית כמה פעמים לשאול וראית את התגובה? לא ניסיתי. היה בבית איזה מין משהו, אני אומרת, איזה מין ענן, לא ענן מכביד, לא ענן אפור, כי אמרתי לכם שהייתה לי באמת ילדות תותים, כמו שאת אמרת לי. אבל לא שאלתי כי הענן הזה לחש לי לאוזן, יש דברים שלא שואלים ולא נוגעים בזה, אוקיי? והיה נוח. ואני חושבת שכיוון שלהורים שהם לא רצו לספר לנו, כי רצו לשמור עלינו, ואנחנו לא רצינו לשאול, כי באיזשהו שלב כבר הבנו שהיו שם דברים נוראים וקשים, אז היה הסכם מאוד נוח. הם לא מספרים, אנחנו לא שואלים, מצוין, כאילו שזה לא היה.
מדהים, כי הרי זה הולך וישתנה, ילך וישתנה לאורך הדורות. אני באה אלייך, אני אף פעם לא ראיינתי 5 דורות שכולם קשורים לאסון לאומי אחד וניצחון מוחץ. אני יודעת כמה הדור הזה, יוכבת, רגיש, יודע, שואל שאלות, כאן זה פתוח, אנחנו כל שבוע חופרים וחופרים בה, ומנסים להבין כנכדה, כבת של. אני באמת חושבת שאני הייתי הראשונה ששאלה שאלות. חכי שנייה עם השאלות. אפרתוש, את רוצה את אבא? כולם רוצים את אבא. אבא, בוא קח את אפרתוש. אני באמת חושבת שאני הייתי הראשונה, משהו אולי בדוריות הזו, שהגיע התור שלי בשרשרת הזו, ואני לא היה לי את הענן הזה. שאמר לי לא לשאול. היה לך חסר משהו בחוליה? ישבתי קיץ אצל סבא וסבתא בבלגיה, 9 באב, ואנחנו יושבים על הרצפה ליד הספות. יש שם כמה תמונות עגולות של ההורים של סבא, אח של סבא. אני מסתכלת על סבא וסבתא, ואני מסתכלת על התמונות, ואני אומרת, סבא, מי זה? סבא, מתי הם נפטרו? ואני חושבת שהוא היה בהלם, שמישהו מעז לשאול. זה היה, אני לא גדלתי עם הלחישה הזו באוזן שלא שואלים, ורציתי לדעת. ואת פונה, את שואלת? ואני פונה הכי ישיר, ואני שואלת, וסבא מספר ובוכה. אחר כך ראיתי אותו בוכה עוד הרבה מאוד פעמים. אני חושבת שזו פעם ראשונה שראיתי אותו בוכה, ופתאום גיליתי שיש פה עולם מופלא, שהוא מופלא, כמה שהוא... אני לא רוצה להשתמש במילה מחריד, כי הוא מחריד, אבל מבחינתי הוא היה מופלא. כי סבא וסבתא הם היו האנשים הכי מדהימים ושמחים ובעלי כוח ועוצמה, והם סוחבים איתם כאלה סיפורים. ומשם יצאתי לכתוב איזושהי עבודה בסמינר, ושם נפתח הפתח. אז חכו שנייה, כי הדמעות שפתאום משתחררות אצל דורות עברו בעקבות הנכדות, השפעה של דור שלישי, חכי שנייה, הדמעות האלה מעניינות אותי, איך פתאום יש להם צנרת לצאת החוצה, כי הבת שלך, רותי, היא כבר מדריכה ביד ושם, ומספרת את סיפור המשפחה הכי החוצה שיש. נכון, אז אני, בשונה מהם, אני גדלתי בגיל 0 עם הידיעה שהם ניצולי שואה. ממש, אנחנו גדלנו על זה כל הזמן, סביבנו שמענו את זה כל הזמן. סבא וסבתא שלך, את יודעת מי הם היו? את יודעת מי הם? אני מאז שאני זוכרת את עצמי, אני יודעת שסבא וסבתא רבא שלי היו ניצולי שואה. את הסיפור שלנו נקרא ממש מגיל 0, מגיל מאוד קטן, את הסיפור של הגמרא של סבתא, זה סיפורים שממש גדלתי עליהם. ועם הזמן, עם השנים, התחלתי להדריך סיורים ביד ושם לבנות בית יעקב. אני לוקחת בנות בית יעקב ליום עיון ביד ושם. וכמובן, מספרת את הסיפור של סבא וסבתא. איך אפשר שלא? זה מעניין אותי, מה שרותי אומרת, ואת אפרת נתנו לאבא באמת כדי שיהיה שקט. יש הרי סיפורים שעוברים מדור לדור, ומרעידים כל פעם ברמה שונה. זאת אומרת, אני מנסה, אם זה מלמטה או אם זה מלמעלה, איך סיפור משפיע, ובסוף על בנות בית יעקב שבאות לשמוע על השואה. מה הדבר הראשון, הרבנית חנה, שאת פתאום מגלה, ובעקבות זה גם כותבת ספר, איך לא ידעת? כן, פתאום מגלה בעצם כשההורים נתנו עדות. עד שההורים לא נתנו עדות, באמת לא ידעתי כלום, אבל כן, זה התחיל בבר מצווה של הנכד הראשון, כן? בבר מצווה דמאנסטר, אצל אחותי הגדולה, כשההורים הגיעו, סוכות. כן. אז אבא שלי קם וסיפר סיפור איך שהוא הניח תפילין באושוויץ. זה היה הסיפור הראשון ששמענו, סיפור של גבורה, באמת של... ואחרי זה, כל פעם הוא היה משחרר איזה סיפור קטן, עוד מעט סיפור שאני אספר, על גמרא שאמא שהיא הביאה, על סוכה... מה שרותי את אמרת. כן, על סוכה שהוא בנה באושוויץ, איך שהוא צם באושוויץ, כל מיני סיפורים, אבל בסופו של דבר, ב-1994, זה לא לפני כל כך הרבה שנים, הם נתנו עדות ויזואלית מלאה. ליד ושם? לא, זה היה במסגרת של גנזך קידוש השם. כן. ומשם התוודעתי לסיפור, ואותו יום, לקח כמה חודשים עד
עזרתי אומץ לראות את העדויות האלה. אני זוכרת שאותו יום שראיתי את העדויות, אני רק מגדירה את זה כהשמיים נפלו לי על הראש. איזה פצצת אטום. פצצת אטום. לא האמנתי. אני לא יכולתי לחזור על עצמי. לא, למה את עושה לי עכשיו את צמרמורת? כי כל ילד בעצם מכיר, אמור להכיר, הכי הרבה את ההורים שלו. הם מחנכים אותנו, הם מגדלים אותנו. ופתאום בגיל מספיק גדול, נכד, בר מצווה, לגלות שהמקום שבו גדלנו, הלב שנתן לנו נשיקת לילה טוב, עבר זוועות שאנחנו לא היינו חלק מהם. אני שנייה שואלת את סבתא, אם אתם מרשות לי. סבתא, לגרמנית, יידיש, אנגלית, צרפתית. מה את הרגשת כשפתאום משהו מתחיל להיחשף במשפחה, מבחינה שלך? Das kennt nicht so, was mir gefiel. Man hat uns erklärt, als Kind von der Stieb, als Sachmutter erklärt, ich bin abgeworden vom Himmel. Ich habe nicht keine Gatte, nicht keine Mama, nicht keine Schwester, nicht keine Brüder. 12 Kinder gewesen in Piton, eine Nächte. Ja. Das gewesen ganz... Aber wie hast du gefühlt, wenn das so dort ungeheuer rauszugehen, dort ungeheuer zu zeigen? Was hast du gefühlt? Sie gewinnt geht, aber man weiß, aber man hört? Sie gewinnt bei mir eine normale Sache. Ich habe verloren, sie gewinnt Krieg. Ja. אם היא דאגה לכם. אמא, כן, אני הרי יודעת, זה אולי לא תגיד את זה כל הזמן, אבל הם לא רצו לספר, כי רצו לשמור עלינו, להגן עלינו, שלא נדע, שלא נדע. אבל ברגע שזה התחיל להיפתח, אז באמת זה היה תהליך, היא אומרת פתאום באמת אני קלטתי, כי הרבה פעמים חשבתי, אני בכלל נולדתי למשפחה, אולי צנחתי ככה מהשמיים, כי באמת, איך, שרדתי לבד יחד עם אחיינית, אבל היה לי משפחה, 12 אחים, הורים, חיים, וזה היה כאילו, עכשיו עושים משהו מתקן, כן? הולכים לספר על הדברים האלה, על הבית בו גדלתי, על האחים, על החיות, על ההוואי, על מה שהיה בבית. סוף סוף, לקח הרבה זמן, אני צריכה להגיד, עד שהגיע הזמן הזה, אבל זהו זה. עכשיו הסוד הולך להיחשף, לא רק לי, לדור השני, אבל לדורות הבאים, כן? ואני חושבת שזה היה באמת... מאותו רגע בבר מצווה שאבא שלי התחיל לספר, ואחרי זה בעדויות, סוף סוף זה נפתח. ואני חייבת להגיד, ואני זוכרת, ברגע שהם נתנו עדות, והסכר נפתח, זה זרם, אבל כל הזמן. ונהיה לכם כמשפחה, את עוד לא נולדת, יותר טוב או יותר קשה? גם יותר טוב וגם יותר קשה. יותר טוב כי עכשיו אני יודעת, אבל יותר קשה רק לחשוב על כל מה שהם עברו עם הפרטים, כשאני לא ידעתי. כשלא יודעים, אז בסדר, אז בסדר. אבל מיד אני הרגשתי ברגע ואני זאת היחידה במשפחה באמת שלקחה את זה, צעד קדימה, מבחינה זאת שאמרתי, טוב, שמעת, הם עברו דברים נוראים, אבל את חייבת לעשות עם זה משהו. זה לא מספיק שאת שומעת ואת תגידי היום, וואו, ההורים שלי באמת גדולים מהחיים, באמת אני אכבד אותם יותר, אני אריץ אותם יותר, אבל יש לך מסר להעביר. הרגשתי מרוץ הלפיד, שמו לי משהו על הכתפיים, יאללה, את חייבת להעביר את זה הלאה, לדורות הבאים. כנראה העברת לי את זה. דילג דור. את הצורך. כי יוכבת, במה את עוסקת היום? קודם אני מורה, מחנכת בבנות אלישבע בסמינר בירושלים, אבל בעיקר אני מלווה בחורות ונשים צעירות בכל תהליך הנישואים, מתקופת השידוכים, דרך ארגון בניין הלב, ליווי בשידוכים, אני מדריכת קלות, אני מכשירה מדריכות קלה, הרבה כוח. אני מרגישה שכל העיסוק שלי היום, בללוות קלות, בללוות מדריכות קלה, בללוות אימהות של בחורות בשידוכים ושל קלות ושל נשים צעירות, זה בעצם תשובה לכל השאלות שלא נשאלו בכל השנים האלה. שנים שאני מלווה אימהות שהן בעצמם דור שני לשואה, ואמרו, אבל אותי לא לימדו, למה הבת שלי צריכה ללמוד את זה? אני לא שאלתי את השאלות שהבת שלי שואלת, למה כל דבר היום צריכים לרפד, וכל כך צריכים להנגיש? אני הסתדרתי יפה. ואני שומעת את אימא שלי אומרת לי את אותם דברים. כל הזמן. כל הזמן.
וזה בדיוק התהליך שאנחנו עוברים בדוריות הזו. הם שמרו בסוד, ואז זה נפתח, ואז יש שאלות, ואז צריך לתת כוח להתמודד. להם היה כוח. אנחנו צריכים עכשיו לשאוב את הכוח מהם, כי אנחנו נמצאים בעולם שיש שאלות, ויש אתגרים, ויש קשיים, ואת אפרת מכירה את זה הכי מקרוב, ודברים לא מובנים מאליהם, ובנות מתחתנות ועוברות אתגרים ותהליכים בכל התקופות האלה. אמא שלי אומרת לי, מה, סבתא הסתיימה המלחמה, הייתה בת 18, היא תרסה, התחתנה, לא קיבלה לו הדרכה, לא היה לה אמא שתלווה אותה, לא ידעה איך לגדל ילדים, לא ידעה איך להכין חביתה, אולי חביתה, כן. מה היום כל בחורה צעירה צריכה מדריכה ומדריכה, והאמא צריכה ליווי? מאיפה זה מגיע? למה אנחנו הסתדרנו מצוין, והיום כולם צריכים קביים, והיום כולם צריכים ייעוץ וליווי ותשובות לשאלות? ואני חושבת דווקא בגלל שהם קיבלו כוח מיוחד, אני חושבת שזה חלק מהנס של תקומת השואה, זה הכוח המיוחד שהדור הזה קיבל לחיות בלי שאלות, לחיות עם הנאה קדימה ופשוט להצליח. מכוח הזה אנחנו עכשיו יכולים לענות תשובות לבנות שלנו, להורים, לאימהות. משם אנחנו שואבים את הכוח, לתת כוח לדורות שלנו. הדורות שלנו צריכים לדעת יותר? אני מחנכת נוער בסיכון, בתפקידי, מחנכת י"א. סליחה שאני יוצרת, היא לא רק מחנכת נוער בסיכון, היא האיש הכי קרוב בתוך הארגון שלנו בבניין הלב, שמלווה את אותם צעירות, והיא הכוח שמבין את מה שקורה בעולם של הצעירות, מלמעלה... זאת אומרת, אפשר לקחת ממנה תשובה. לגמרי. את מבינה מה קורה פה, רותי? לזה קוראים נחת יהודית. וזה גם עבר מאושוויץ וברגן-בלזן, וזה גם עבר לכאן. זאת אומרת... אני באמת עומדת במקום הזה של נוער ששואל, שלא גומר לשאול בעצם. אולי הרבה נמצאים במקום שלהם, אולי כי הם לא יכלו לשאול שאלות. לצערנו, הרבה מהם אולי נמצאים במקום הזה של סיכון שלא יכולים לשאול שאלות. ואנחנו עומדים כמחנכות של אותו נוער, עומדות במקום של לענות תשובות. בדיוק על הכוח הזה שהיא מדברת, ובאמת אני, מהמקום הזה שעונה תשובות, את רואה העיסוק הנוסף שלי הוא דווקא הדרכה ביד ושם, במיוחד עם הסיפור של סבא וסבתא, כי אני מאוד מאוד מחוברת לסיפור הזה. ומאוד, ואני, הרבה תובנות בחיים שלי, אולי חלקם אני אשתף אותך, נשאבו מהסיפור הזה של סבא וסבתא, וזה, אני מאמינה, חלק מהכוח הזה באמת שנותן לי לעמוד מול נוער בסיכון, ולתת להם תשובות. מה עושה לך להתרגש עכשיו? שוב, כל פעם שאני מדברת על הכוח שאני שואבת מהדמות של סבא וסבתא, מרגש אותי. כי את סבא כמעט ולא הכרתי, אבל את לא מבינה כמה אני מכירה אותו. אני באמת, כאילו, את סבא ראיתי ממש בתור ילדה צעירה, וגרתי בדרום אפריקה כשהוא נפטר, ולדרום אפריקה עברתי בכיתה ד'. זאת אומרת שפעם אחת שראיתי אותו היה בבר מצווה של אח שלי אברהם, הייתי בת כמה? בת 11. פעם אחת שראיתי אותו, ממש קטנה, לא הבנתי כל כך מה ומו, ואני מכירה כל כך את סבא. הוא מלווה אותי מאוד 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 בחיים שלי. וסבתא כמובן עד 120, אבל סבתא אני מאוד מכירה אותה, אבל אני לא יכולה מאוד לדבר איתה לצערי. אנחנו לא מדברות באותה שפה. ואני עדיין מחכה לעדות שתתורגם. כן. תבטחת לי יום אחד. אבל באמת, הם נורא נורא מלווים אותי. הם באמת עומדים שם ונותנים כוח. זאת אומרת, זה מעניין. אני רק רוצה להגיד את אומרת שהיא נמצאת כאן בלי הדיבורים. אני אומרת שאני את הכוח קיבלתי מהם בלי דיבורים. בבית לא היו שיחות מוסר, לא, שום מלל, כן? זה היה באוויר. ואני תמיד אומרת, ואני חושבת שזה כל כך אקטואלי היום גם כן, להורים נתנו בנו אמון בלתי מוגבל, בלתי מסוים ממש. הם נתנו בנו אמון, ואנחנו, אני לא יודעת אם זה שייך היום לדור, אבל אנחנו בחושים שלנו, כשכבר הבנו גם כן מה שעברו או שחשבנו, ידענו שאסור לנו לאכזב אותם, וידענו בדיוק לשים לעצמנו גבולות. זה מוזר, בלי שיגידו שום דבר. בלי שיגידו, אבל אם אני קופצת שנייה אלייך וחזרה אל הנוער המתמודד, או אל הבנות שבאות לשמוע אותך מספרת את הסיפור של עם ישראל בכלל, ואת הסיפור המשפחתי הזה בפרט, את יכולה להגיד לי באופן שקוף
חד משמעי שבתשפ"ד הנוער כן שואל שאלות, מבקש לדעת? אני חושבת שדווקא מאז 7 לאוקטובר, הרבה שאלות לא נשאלות, כי יש להם תשובות לנוער פתאום. הפוך. השאלה הכי גדולה שהייתה לי תמיד זה, איך הם לא התנגדו? זה למה הם לא, איך הם לא ידעו? כצאן לטבע. למה הם הלכו ככה? ופתאום אין את השאלה הזאת. כשאני צריכה לעורר את השאלה הזאת במהלך הדרכה, ועל זה אני שואלת איך הם לא ידעו, אז הם אומרים לי, גם ב7 באוקטובר לא ידענו. גם שמה לא הצלחנו להתנגד. איך שמה רצחו לנו כל כך הרבה אחים שלנו, ולא הצלחנו, אנחנו, צה"ל, אם זה לא הצלחנו לעמוד, אז איך הם יוכלו? פתאום, יש לי הרבה תשובות. זו דוגמה אחת, דווקא שאלות שלא נשאלות, כי יש תשובות. תגידו, יש איזה סיפור חזק מאיזה מחנה, מאיזה גטו, שהוא ממש משהו שעובר כמו כדור ונותן כוח משפחתי הלאה? יש סיפור הדגל, אני קוראת לזה. מה זה סבתא? Ich spricht zu du als eine Masse, wo es geht, das Sach koich warte, aber gesagt, ich will die Zeilen der Masse finden, die Semmele mit der Hering. מה היא מסכימה זאת? כן, בלאגר. in Hamburg. כן, זה סיפור שגם אני מבינה קצת. אני מבינה קצת מהניצולי שואה. בסוף מבין. אפילו שפת הלב. תגידו, הביטוי קלוץ קשה, זה משל, נכון? את אמרת לה קודם משהו כזה, ואני, מהקושיות של פסח, איכשהו דגתי את זה. אז זה באמת סיפור הדגל, רק שהתוודעתי לסיפור הזה, שאני תמיד מספרת לתלמידות, אני גם מורה וגם מרצה לשואה. גם בבנות אלישבע. גם, אבל בעיקר גם יהודי. באנגלית, בצרפתית, וביידיש גם כן אני נותנת הרבה הרצאות, כי גם הן רוצות ביידיש לשמוע דברים אותנטיים משם. הסיפור, אני גם מחפשת תמיד סיפור שהוא אקטואלי והוא רלוונטי להיום. כי כמו שאומרת, הבנות צריכות היום כוח. נכון, כי צריך לתפוס אותם, כדי שהזיכרון הזה לא ייפסק. צריך להיות, שנייה חנלה, עם יד על הדופק, איך אני תופס תשומת לב שמתאימה לפעימות של הדור. בדיוק. כי אנחנו לא רוצים לספר דברים שהיו אז, כי אם לא, הם ירדמו לי, טוב, נו, מה את מספרת לי דברים? אני צריכה משהו כאן ועכשיו. נכון. אז אני תמיד אומרת לתלמידות, באמת אנחנו מגדלים דור של חסד, ומכניסים ומחדירים כמה שזה חשוב לעזור. אבל בואו נספר לכם סיפור כשבאמת, החסד הזה זה כמעט פיסת החיים שלך. ואמא הייתה בשלב אחרי גטו לודג' ואושוויץ במחנה עבודה מאוד מאוד קשה בהמבורג, שזה כבר גרמניה, והם היו שם צריכים לשקם את הבתים שהופצצו של הגרמנים על ידי כוחות הברית, זאת אומרת, הבתים של הגרמנים. מה הייתה העבודה? בבנייה, ממש. בבנייה, גם אנשים? נשים. דווקא נשים. שנייה חנה, סבתא. כשחנה מספרת לי עכשיו, ולכל עם ישראל, על המבורג, את זוכרת עכשיו אותך עובדת במחנה? De Manstig, wie das gearbeitet? בטח. In de Hinge? Ja. אפשר לשכוח. את הרעב. זה בא לך מדי פעם? De Manstig van צעד צעד? Ja. מה את עושה כשזה בא? יש ילדים ונכדים. וייטר, היא אומרת, הלאה. תתקדמו. עכשיו, אני רוצה אבל להגיד נקודה מה שהיא אמרה לי על רעב. מה זה רעב, אנחנו אומרים? הנגר, רעב? רעב, הנגר, כן? הנגר. ביום כיפור, כשאתה רואה בבית הכנסת, הבנות ככה מסתכלות על השעון, אז היא אומרה, אתמול בלילה אכלת סעודה מפסקת, עוד כמה שעות את אוכלת, נכון? היא אמרה לי, רעב זה קודם כל כאבים פיזיים נוראים, זאת רעב תמידי. אבל בעיקר הרעב מתלבש לך על כל המערכת הקוגניטיבית של הראש. אתה לא יכול לחשוב על כלום, רק על לחם, אוכל. למה אני אומרת את זה? הגדלות של אנשים שיכלו לחשוב על דברים אחרים, חוץ מקצת לאכול. זה מה שהרעב שמה גרם. אז סיפור מדהים בהמבורג, שאמא מספרת, שהתוודעתי, יום אחד היא קמה שם במחנה והיא הרגישה שהיא קודחת מחום. קודחת מחום, בהמבורג יש את החוקים שלהם, אתה מתפנה לזרד, זאת אומרת למרפאה, לא תקבל שם טיפול רפואי, אבל אתה יכול לנוח. אמא נכנסת שם למרפאה, לא היה לה ברירה, הייתה חייבת. איך אומרים מרפאה בגרמנית? לזרת. לזרת.
אני רואה שם בחורה שוכבת על קצת קש וזה, חולה אנושה, בחורה יהודייה כמובן, צהובה כולה, חולה, ומדברת תוך הזיה, כי היה לה חום מאוד גבוה. ואמא שלי מנסה להקשיב מה היא אומרת. ואז היא שומעת אותה אומרת, כל כך הייתי רוצה לחמניה עם דג מלוח. לחמניה עם דג מלוח. אמא שלי אומרת, באמת, איפה את רוצה שאני אביא לך פה דג מלוח? שזה היה האוכל הכי פשוט, הכי זול. אבל היא בשלה הוזה. אמא שלי נורא מרחמת עליה, אבל מה יכולה לעשות? כלום. דרדמת, אמא שלי, למחרת בבוקר, נס, החום ירד, היא יכולה לצאת. היא יוצאת, מסתכלת עליה, היא אומרת, היא לא תשרוד, היא ראתה. אמא שלי צועדת לעבודה, חוט גדר תיל, מאחורי זה יש מחנה של שבויים לא יהודים, שהיו מאוד מרחמים על הבנות היהודיות, מדי פעם היו מעיפים להם משהו לאכול. ואיך שהיא צועדת לעבודה, משהו עף מעבר לגדר, היא רצה מהר, איזה עיתון מקומט לגמרי, היא פותחת אותה, לא מאמינה למראה עיניה. לחמניה, עגולה שלמה, פותחת אותו, חתיכת דג מלוח. עכשיו, היא רצה לחברות. תראי אותה עכשיו, כן. תראי אותה עכשיו. והיא רצה לחברות. מה את אומרת עכשיו? Was hast du gewollt sagen? als Jingemeidlich, die jüngste Gruppe. הם היו הבנות הכי צעירות, ובדרך כלל, אם היה משהו כזה, Mordständig bepateilt. ופצייט, זה מה שהיא אומרת. תמיד חילקנו את זה בינינו. ואמא שלי מגיעה לשם, היא אומרת, יש שם בחורה, היא לא תשרוד, אבל בוא נעשה חסד איתה. היא כל כך ביקשה לחמניה עם דג מלוח, בוא ניתן לה אותה. והם אמרו, אנחנו רוצות לחיות, בשבילנו זה פיסת חיים. אבל אמא שלי אומרת, אבל למה שניתן אותה? למה שניתן? אמא אומרת, כי יש לנו אפשרות לעשות מעשה חסד כאן בגיהנום של המבורג. בוא ניתן לה אותה. ונתתם? אמא שלי ביקשה רשות מהם, הם הרשו והיא הלכה והיא נתנה. מה רצית להראות לה, לבחורה הזאת על סף מוות? הנה דג מלוח. לחמניה. היא רעדה. ככה. כן, היא רעדה כשהיא קיבלה את זה. היא לא הגיבה כמעט, אבל היא לקחה את זה. היה כל שם בית... נזוג יידיש. שפטולה זה גבין. נלעזרת, יו. אמא שלי הייתה בטוחה שהיא לא תשרוד. אמא שלי יצאה, שכחה בכלל מכל הסיפור, והיא הייתה בטוחה שהיא לא שורדת. ברגן-בלזן. אחרי זה אמא שלי הגיעה לברגן-בלזן, התארסה, התחתנה, שנים אחרי זה. חברה שלה נוסעת לארץ. מי היה מהארץ? דרישה שלום פינת. מי זה? אז אני לא יודע מי זה. היא מקבלת דשים. מלכה וולף מוסרת לך דרישת שלום חמה. לא יודעת מי זה, טעות. עוד אחד בא, דש ממלכה וולף. אמא שאומרת, היא טועה, היא מבלבלת, אני לא מכירה אחת. היא שכחה מהסיפור וגם היא הייתה בטוחה שהיא לא שרדה. אמא שלי מגיעה לארץ, אחותי התארסה, ובשבת היא הולכת להתפלל בבית הכנסת. בבקשל. והשבס, הדלת נפתחת, בית הכנסת, נכנסת אישה תמירה, פאה בלונדינית, עיניים תכלת, אמא שלי מסתכלת לה בעיניים, היא אומרת לה, תחיית המתים, זה לא יכול להיות, אני מזהה אותך, את הבחורה של המבורג. לא יכול להיות. תחייה סמייסים, היא אומרת. שנשמעגלך. את פתאום ראית את מלכה וולף. כן. שהייתה במרפאה בהמבורג. כן. שחלמה על דג מלוח. ותפילתה התקבלה על ידי ההטסה מהגדר. זהו. זה משמעות אחרת לגמרי לדג מלוח. מרגע זה ואילך עבור כל הקידושים של כל היהודים בכל השבתות דורות. ומאז, כן, היא הייתה נשואה לרב צבי וולף, האח של הרב אברהם וולף, מייסד הסמינר. של סמינר וולף? סמינר וולף. וכך הגיע סמינר וולף לא היה לי ילדים. לא היה להם ילדים. Die ganze Zeit nicht gewusst, was es ist. Ich noch der Krieg, wo es Geldbesuch hat sie gehört. כן, היא הייתה מאוד מאוד חולה. הלכנו לבקר אותה, וכל פעם שבאתי לבקר אותה, יחד עם אמא, כשהם הגיעו לארץ, היא פותחת לי את הדלת. ועם חיוך מאוזן לאוזן, היא נפטרה לפני 5 שנים. יפה, פאפה. היא אומרת לי, את יודעת שאני כאן בזכות הלחמניה והדג מלוח של אמא שלך? זה לא בזכות זה. סוף סיפור. אני אומרת בזכות זה. אז אני מספרת לבנות, אתן רואות מה זה נקרא לעשות חסד? שאתה נותן? זה חיה. ובשביל מישהי שהיא הייתה בטוחה שהיא לא תשרוד. לא שהיא נותנת לה שהיא תחיה, אבל יש לנו אפשרות לעשות מעשה חסד. אז זה סיפור שרץ חזק במשפחה? את זוכרת את עצמך שומעת את זה? בטח. תגידי, יוכבת, כשאת הולכת וגדלה בתוך המשפחה הזאת,
ואת קצת כאילו in between, כי מצד אחד יש כאן את הדור השני. את הדור שהוא שמור באמת, והוא התחיל לגלות, וגם כשהוא התחיל לגלות, הוא מגלה עובדות. שימי לב, הוא מגלה פתאום מיקומים, קיומים של סבים, סבתות, דיזסטרים שרק נאצים יכולים לעשות, זה חנה אימא מגלה. אבל את כבר יושבת באיזשהו צומת של, יש מושג כזה שנקרא אפיגנטיקה, יש מושג שנקרא גנוגרם, זה מעברים בין דוריים של סיפורי משפחה, של הישרדויות שמתאפשרות לנו ללכת איתם קדימה, אבל את גם יושבת, גם בעבודה שלך, וגם בהיותך בת של, נכדה של, אמא של, סבתא של, וכן ירבו, את כבר יושבת על צומת שאומרת, רגע, הם לא רק מבררים את הפרטים ואת המידע, הם גם כבר מבררים משמעויות רגשיות, שאלות של בניית הדור הבא, וקצת עם היד על הדופק, צריך לראות איך עושים את הגשר בין השואה ההיא לשואה שתישאר לנצח נצחים, כי לא נשכח ניצחון בסלון, להתאים את זה איכשהו. אני באמת חושבת שעיקר הנישה, המשבצת של הדור שלי, זה פחות הפרטים, הסיפורים הם הרקע, והמקום שלי, של הדור שלי אולי, ובטח בתוך המשפחה של המשבצת שלי, זה לתרגם את זה לכוח, לעשייה, להבנה, דברים שאולי אמא שלי לא הייתה צריכה להבין אותם בכלל. אני צריכה להבין, אבל אני מקבלת את היכולת להבין דרך הסיפורים האלה. אני חושבת בעיקר האמונה התמימה, שהיא עברה ככה גם, שוב אני אומרת, בלי שיחות מוסר ובלי האמונה הפשוטה שהם יצאו מהמחנות. אבא שלי העיד על עצמו, עם האמונה המלאה והשלמה שנכנסתי במלחמה, יצאתי ממנה בלי שריטה אחת באמונה שלי. ואמא שלי גם, כששואלים אותה, מה החזיק אותך כל הזמן? אין לי מה להגיד, אמונה, אמונה, אמונה. כשהיא מספרת את הסיפור על הלחמניה עם הדג, דווקא את כן ראית בו כאילו סיפור לדור הצעיר, אבל אני אולי מהמקום שלי, דווקא פחות מספרת את הסיפור הזה בדרך כלל בסיורים, לא כי הוא לא מדהים, הוא מדהים, אבל משהו בנתינה אולי יותר נתפס לדור הצעיר. הדור הצעיר היום צריך יותר לשמוע לדעתי אמונה. הדבר שהכי לקחתי באמת, אני חושבת מהסיפור של סבא וסבתא זה האמונה. וזה באמת מה שאני הכי מנסה להעביר דווקא בסיורים שלי. איך מעבירים לדור הזה אמונה? וואי, זה קשה, אבל בנסות להתחבר ולהתרגש. אז הנה, אולי המילה שאת אומרת פה רגע, זאת המילה שקודמת לאמונה, זה החיבור. להתחבר. זו הנקודה שאולי הדור שלי, שמתי אותך פה בתפקיד חשוב. לא, היא באמת לחבר את הסיפורים ואת העובדות, הנה סיפורי נתינה כאלה שפחות יכולות להתלבש על הנפש של הנערות הצעירות, אבל לשאוב מזה את נקודת החיבור, את החיבור לרצון הפנימי שלנו, את החיבור ליידישקייט שלנו, ליהדות שלנו. את מתחברת לזה? כן, ממש. ואיך את גורמת לזה החוצה? תקשיב, בסיור, זה לא משהו שעושים אותו בסיור ביד ושם, לחבר לאמונה, אבל זה מה שאני עושה, זאת אומרת, הסיפור שאני לא אפספס... הרבה יוצאים מסיורים ומנסיעות שונים. נכון. הסיפור שאני לא מפספסת אף פעם, זה הסיפור שביום כיפור. אני אספר אותו ממש בקצרה, אנחנו מגיעים כל פעם באושוויץ לשלב של הדרגש, שרואים שם את הדרגשים, וזה רגע אחרי שאני מספרת על הדמוניזציה שהנאצים עושים לאנשים, כן, אין להם לא שם ולא בגד ולא לבוש ואפילו לא שיער, והם לא בני אדם, וכמה אני מספרת שזה כמעט ולא הגיוני לחיות פה ולחשוב, ואז אני מגיעה לדרגש ואני מספרת על נער, שלום דוד הורוביץ, שהוא יושב על הדרגש ומגיע משלחת חדשה של יהודים מבחוץ, הם לא ידעו תאריכים באושוויץ, הם לא ידעו מה קורה, ומגיעה משלחת מבחוץ, ופתאום אחד היהודים שם אומר להם, מחר יום כיפור. ושלום דוד שומע את זה, הוא פונה לחבר שלו שיושב לידו בדרגש, והוא אומר לו, מחר יום כיפור, אסור לאכול. אז חבר שלו אומר לו, מה אסור לאכול? זה פיקוח נפש. הוא אומר לו, לא, אסור לאכול, זה יום כיפור. אז החבר תופס לו את היד, לוקח אותו החוצה, הוא אומר לו, תסתכל שם, אתה רואה את העשן הזה?
אתה רואה את העשן הזה? ושם ביד ושם אני מצביעה עליהם, זה בדיוק, רואים את העשן, את הדגם של המשרפות. ואני אומרת, אתה רואה את העשן הזה? אתה יודע מי נשרף שם? אתה יודע מי נשרף שם? נשרפים שם אמא שלך, אבא שלך, דוד שלה, חברים שלך, כל הקהילה שלך, כולם, כל העם שלך נשרף שם. נראה לך שמישהו שם למעלה, אכפת לו אם אתה אוכל או לא אוכל היום? ושואלים דוד עומד שם, וכן, הוא יודע שהמשפחה שלו נשרפת שם, והוא מסתכל בעשן והוא אומר, כן, אני יודע שמישהו למעלה, אכפת לו אם אני אוכל או לא אוכל עכשיו. הוא רואה את זה, הוא יודע. והוא לא אוכל, הוא מחביא את חתיכת הלחם שלו ויוצא לעבודה, בניסים הוא חוזר בסוף יום. ממש בניסים. וכשהוא חוזר, הוא מספר שהוא מוצא את הפיסת לחם שהוא החביא. הוא מתיישב על הדרגש, ממש דרגש, כמו שאנחנו רואות פה. הוא מתיישב על הדרגש, הוא תופס את הלחם ביד, הוא אומר פסוקים מתפילת יום כיפור. נחשבנו כצאן לטבח יובל, להרוג ולאבד ולמכה ולחרפה, אבל בכל זאת, תתה, שמך לא שכחנו. לא שכחנו אותך פה, בכל זאת. ואז הוא פונה למעלה, הוא אומר, תתה, נא אל תשכחנו. אל תשכח אותנו פה. אנחנו אותך לא שכחנו, אל תשכח אותנו. ואז הוא מברך המוציא, ואוכל את פיסת הלחם. הרגע שבו אני הכי מתרגשת תמיד בסיור, זה הסיפור הזה. זה הסיפור בו, המון פעמים אני רואה בו דמעות, דווקא של הנוער. המקום שבו מצליח להתחבר לתחושה, נראה לי, בנוער, של מישהו למעלה רואה אותי, אכפת לו. גם כשזה נראה שלא, אכפת לו אם אני אוכל או לא אוכל. כן, אכפת לו שם למעלה. אכפת לו מה קורה איתך. אתם יודעים למה יש פה ניצחון בסלון? כי היא הדור הכי צעיר פה, והיא הדור שמתרגש. והיא הדור שבוכה. והיא הדור שאכפת לו. ואולי אני חושבת, רותי, היה לנו דיון איזה יום. זה לא סוד, אני עושה ספוילר שאנחנו משפחה. אבל זה יום אמא יוכבת וסבתא חנה. דנו בבת מצווה של נועה. למה צריך לפתוח הכל ולדבר בפתוח על נושאים? ואני חושבת שזה שאנחנו מרגישים, נכון, אני מצדיקה את עצמי עכשיו, כן? עם יד על הדופק, את הנוער הזה, שצריך כבר לחנך את הנוער הבא, כי פעמי משיח והזמנים הולכים מהר, ואת צריכה לספר את הסיפור על יום כיפור וסבא, על הדרגש שם, ובסוף, כשאתה מרגיש באופן אישי את הרעב שלו, ואת מישהו עומד שם למעלה ומסתכל עליך, אז אתה מתחבר לשואה מתוך הרגישות, מתוך היכולת לגעת. מה רצית להגיד? אמרתי באמת הסיפור הזה הוא כל כך מדהים שרותי מספרת אותו, ואני סוגרת פה את המעגל, כי אני, אחרי שעשינו מסע שורשים עם ההורים בפולין, וחזרתי מהמסע שורשים, והוא בדיוק כמו שיוכבת אמרה, הוא היה עובדות, כן, מקומות וזה, וגם אנחנו לא הרשינו לעצמנו בכלל להתרגש, כי אנחנו צריכים לשמור על ההורים, וההורים לא יכולים להתרגש כי הם צריכים לשמור עלינו, אז היה מין מסע של שבוע סטרילי, המעניין, אבל סטרילי. דמעה אחת לא הרשינו לעצמנו במשך שבוע שלם. זו הסיבה שאנחנו בוכים. אני חושבת שהדור הזה שלא יכול לבכות ולהרגיש, גורם אולי לנו להיות הדור שמרגיש, אולי דרך החיבור של הדור הזה, גורם לנו להיות הדור שמרגיש ומתחבר. הם מרשים לעצמם לבכות בחוץ, אנחנו בכינו בכרית. אני לילות הייתי בוכה בכרית. על השואה? על סבא, על סבתא, על המשפחה, על מה עבר שמה, על הדודה יוכבת, קוראים לי יוכבת על שם איזה בדודה, שאני לא יודעת מי היא בכלל, ילדה בת 3 שנהרגה מול עיני סבא, והוא כל כך אהב אותה, זה אחיינית שלו, ובכיתי בשקט, ולא יכולתי לבוא לבכות לאמא. למה? כי אמא צריכה לשמור על הכל סטרילי, כמו שהיא אמרה. פסון כאילו? פסון? כוח? כן, כן. אבל זה הכוח שאנחנו קיבלנו ממנה. הכוח לבכות. לבכות בשקט, והם כבר יכולים לבכות בקול. אבל זה, סליחה, אני רק רוצה לסיים את המעגל של הסיפור שרותי סיפרה על אבא שלי בדרגש, כי אחרי המסע הזה בפולין, חזרתי ואמרתי, אני חייבת לחזור לפולין. כי הייתי בפולין, שמעתי, הם סיפרו, אבל לא הרגשתי, לא חוויתי.
ואז הזדמן לי הבן שלי, שפעיל מאוד בארגון נפש יהודי, הוא אומר, ממי, תיסעי עם סטודנטיות של נפש יהודי, יש להם מסעות מיוחדים בפולין, ותספרי שם את סיפורי הגבורה של סבא וסבתא ושל כל המשפחה. ואכן זכיתי 6 פעמים הייתי איתם בפולין, וכשאני מגיעה לאושוויץ, בבירקנאו, אני סופרת בשורה הראשונה את הביתן השביעי, כי אבא שלי אמר שהוא היה בביתן השביעי, אנחנו נכנסים לביתן, סוגרים את הדלת אחרינו, מתיישבים על הדרגשים, אני אומרת, בנות, כאן אבא שלי שכב, כאן הוא היה. הסיפור הזה. והסיפור, אני יושבת ומספרת להם את הסיפור על הצום ביום כיפור, ואני מסיימת אותו, כשכולם עוצמים עיניים, ואני שרה להם, הבט משמיים וראה, כי היינו לג והכנס בגויים. וכשאני... אושוויץ, was Papa פאפה סגיפינן, שאבא שלי היה באמת שמה. כשאני פותחת את העיניים, כל הבנות הסטודנטיות, חילוניות לגמרי, שבאות לשמוע סיפורי גבורה, בוכות, ואני אומרת להן, בנות, הקדוש ברוך הוא לא שכח אותנו. הנה, אני, דור שני, חזרתי לאושוויץ, יושבת כאן על הדרגש של אבא שלי, ומספרת לכם את הסיפור. עם ישראל חי וקיים, אנחנו ממשיכים. אז אני עכשיו מבינה משהו מאוד עמוק. דמעות שבאות זה דבר נפלא לבחון מאיפה הם באות. מאיפה הם באות. ואנחנו הכרנו, חנה, עוד הרבה לפני שהיינו משפחה, דרך הסבתא שלי, נכון. שהיא ניצולת שואה, שתמיד שואלים אותי בפתיח של פתוח, מי זאת האישה הזאת על הספר? נכון. אז זאת סבתא שלי, שכשאני הייתי בת 17, ילדה ישראלית, חילונית, התיישבה איתי על המרפסת מאחורה, בבית שלה, ואמרה לי, שבי, קחי מחברת ותכתבי. וסיפרה לי אולי בפעם הראשונה את הלב שלה, הפצוע והכואב. ודיברה ודיברה ודיברה, ופתאום קלטתי כמה אני נכדה שלה 17 שנה, אבל אני באמת לא יודעת כלום. וכשהיא סיפרה, היא לא חסכה, ואני לא חסכתי בשאלות, אולי בגלל זה אני חפרנית ידועה. וזה היה מין גשר כזה בין דור לדור לדור לדור. אני מעבירה את הלפיד אלייך, ולפרט ומיכאל, הבן שלך, ודורות קדימה, כי מכאן זה התפקיד שלכם, ואת יודעת להקשיב ליד על הדופק, של בנות הסמינרים ושל בכלל, ואולי יש פה איזה משהו שהרבה אומרים, הדור החדש, והם כאלה והם כאלה, אז אנחנו יודעים שהדור החדש נלחם, והדור החדש זוכר, והדור החדש מפתיע, ונותן הרבה יותר מאשר מי בכלל דמיין. תמשיכי הלאה. Janteufen gehalten in Auschwitz. Kann ich אמא שלי מזכירה שאבא שלי תמיד מספר שבאושוויץ הוא בנה סוכה, והוא צם ביום כיפור, ותקע בשופר. הוא גם שם בגיהנום, הוא זכר שהוא יהודי. סבתא, את סומכת על הדור החדש שימשיך הלאה לזכור ולא לשכוח? מה המסר הכי חזק שלך, דורות קדימה? Nicht du, ich habe gesehen in mir, als ein Mensch kann alles machen, sondern so, ich kann nicht. Ja. Ich habe dann gesagt, ich kann das nicht, sondern ich kann alles. אין דבר כזה לא יכול, יש רק לא רוצה. ושהקדוש ברוך הוא לא ינסה אותנו, אומרת סבתא נחה, במה שאנחנו יכולים. זאת סבתא שלי, כשהיא הייתה קטנה. קטנה, אדם. וזאת סבתא שלי כשהיא הייתה כבר גדולה. היא מי עושה? כי היקרי, תואה? ווי, שבו עם סבתא. תקשיבו לה, מה יש לה לספר על עצמה. כי כל מה שקרה לה קשור למה שקורה לכם.